וואי וואי וואי, נשארו לנו רק שתי פסילות ואנחנו ממש בסוף. מקווה מאוד שנצליח לעשות את זה. אנחנו רוצים להגיע למעלה, ובשביל זה אנחנו צריכים עוד פעם את ידידנו העכבר מכל החיות. דווקא הוא. וואו, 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 וואו. נו באמת. אוקיי, אלה טעה, לא עכבר. הרבה יותר גרוע. אני לא מאמין ששרדתי את זה. איזה מזל שנימו עצמו לא נכלל בהיטבוקס של הלטעה. וואו. בבקשה שהטלף שם לא יחזור. או, לא! אין לי מושג איך לעשות את זה בלי להיפגע. כמובן שהטלף חוזר. אוי ואבוי. כן, אני צריך לעשות את כל זה מההתחלה. סלחו לרגע בזמן שאני עושה את זה. סוף סוף חזרתי לפה. הנה עוד פעם העכבר. נחכה רגע שהוא יחזור רגע לצד השני של הפלטפורמה. טוב, לא צריכים אותו יותר. או, הנה הנייטמר קינג. אנחנו מתקרבים לסוף, חבר'ה. אוקיי, בוא נראה מה יש פה. להיזהר מאלה עוד פעם. הנה פסילה, מעולה. הנה עוד פסילה. שתיים אפילו, וואו. ג'קפוט. טוב, זה מים, זה לא כזה ביג דיל. פאק, פאק, מה זה? יאללה, המשכתי הלאה. אנחנו הגענו לסוף, חבר'ה. הגיע הזמן לקרב האחרון.
לא! איי איי. לא מבטרים. כמובן.
וזה היה ליטל לימו חברים. מקווה שנהנתם, אני הייתי ג'וני, ואני אראה אתכם במשחק הבא. ביי ביי.